אנחנו נמשיך קצת להסביר שכל מה שקורה בעולם כתוב בתורה, לפעמים זה באותו פרשה. אנחנו הזכרנו אתמול שמלחמת המפרץ, עכשיו יהיה 29 שנים למלחמה הזאת. והנה הזכרנו שלכאורה הזוהר הכריז על כך, כי בדיוק פרשת וירא זה כתוב. עוד כתוב שם גם בזוהר של פסוק פרשת וירא, על זה שהערבים הם ישלטו פה עד כל זמן שזה שממה, בגלל ששרה בשמיים של הישמעאלים בא ואמר לקדוש ברוך הוא, הרי ברית מילה היא הסיבה שאנחנו זוכים לארץ ישראל, הרי גם לישמעאל יש ברית מילה. אמר לה הקדוש ברוך הוא, הרי זה ריק מתוכן, זה רק איזה חיתוך. הם לא עושים סעודה ולא שמחים ולא מבינים את המשמעות שזה בא לחנך את האדם לריסון רוחני שלא יחטא. אמר אבל בכל זאת, אמר הקדוש ברוך הוא, טוב, כל זמן שישראל תהיה ריקה מתושבים, תהיה שייכת לו. ראים את זה ברגע שאנחנו התחברנו, ולא רק זה, יש כאן דבר מעדים. אנחנו קיבלנו את זה מישמעאל על דרך גשר. כבר על הגשר נאמר את העניין הזה של אנחנו לא יכולים לקבל ישירות מישמעאל, כי לישמעאל יש גם ברית מילה וגם אמין בקהל חי, ולא כמו הנוצרים, צריך גשר שיעבור אלינו דרך עם אחר. למה? על עם ישראל יש תמיד מקטרגים, על אומות אחרות בינם לבין עצמם אין מקטרגים. בסביבה, כשגחה שאנגליה לקחה את זה, למה אנגליה? אנגליה יש ברית מילה לבית המלוכה. עכשיו בית המלוכה גם באנגליה מתפורר, הנכד שלא רוצה כבר להיות נסיך. לא יודע בדיוק מה שם קורה, אבל לכל פנים היה להם איזה קשר שייכות משהו לברית מילה, ולכן הם זכו לקבל את התפקיד הזה, להעביר את ארץ ישראל לנו. זה בדיוק מה שכתוב בזוהר. אני רוצה רק להזכיר כמה דברים שמלחמת המפרץ גם כן כתובים בתורה. אחד מהם זה הסיסמה שהייתה נחש צפה. פרשת בו, זאת הייתה פרשה שהשבת הראשונה בתוך המלחמה. המלחמה פרצה ביום חמישי בליל שישי, ובשבת פרשת בו, הסיסמה של הזכות היה נחש צפה. והנה פרשת בו כותב המרמשי בפדרושים נכבדים בסוף מסכת חולין, בו פרעה גימטרי הנחש, ועל זה שכמו שכתוב, כי משורש נחש יצא צפה. וזה המלאק, גימטרי המלאק, סלם חוסן אחד מהצורות על הגימטרי שזה יוצא המלאק. והנה אנחנו רואים כמה זה נפלא, שבדיוק פרשת בו מזכירים, בו אל פרעה, מזכירים את נחש צפה. עוד יותר, השם המלחמה, המבצע הקרוע, האמריקאים קראו לזה סופה במדבר. בישעיהו פרק כ"ב כתוב, הנה כסופות בנגב לחלוף במדבר ים. דומה מאוד, כשחילקו את המטוסים, מטוסים שהפסיסו את כווית, והיו B-52, אלה שהפסיסו את בצרה היה F-15. F-15 זה איגל, לכן כתוב על בצרה, מי זה איזה קשר על בצרה לאחיווה? רואים שכל דבר יש לו איזשהו מקור בתורה. וזה גם כן קשור למה שדיברנו, שהמלכים והשרים והמדינאים שיבואו מחר לזכר לאושוויץ, הם כולם מוזרים לך אבל גם בפרשה. איפה בפרשה? שכתוב שצריך לכבד את המלוכה. וידבר השם אל משה ואל אהרון, ויצווה בני ישראל ופרעה מלך מצרים, אומרים חזון מלך צבאותו, לכבד את המלך. וחזון אומרים שלעולם ירוץ אדם לקראת מלאכים, שיראה את כבודם. והנה, יש לנו כאן הזדמנות גם כן, מחר סוגרים את הכבישים בעסק גדול מסביבם, וגם כן רמוז בפרשה. אני הייתי אומר אולי רמוז גם כן, אבל זה לא בפרשה שלנו. בכל זאת, אנחנו צריכים להסתכל גם על הנקודה הזאת, מבחינה הזאת שזה רמוז בתורה, אושוויץ. הרי מחר זה יהיה 77 שנה לאושוויץ, יום השעה העולמי, בגלל זה שחרור אושוויץ, 75 שנה לאושוויץ. יש ספר באמת של משה פרגר, שהוא כתב בספר מאובדן ללדות, שזכינו
מצב חמור כל כך. לא צריך להראות לכם רמז גם כן בתורה על זה. כשהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, אני אחרי השמש שצריך מרוכזים, אנחנו יודעים מה זה מרוכזים, אברהם אבינו שלח לגבשן האש, אז כאילו מרוכזים בסוד זה הוא מגיע לקבל את הבטחה, את הברית בין הבתרים. המילים מרוכזים יוצאים בדיוק בגמת השואה באירופה. כאילו אותם כבשנים של אושוויץ זכינו בגלל האסון הנורא והאיסורים והכפרה שהייתה בעקבות זה, לקבל את ארץ ישראל. אז גם זה כאילו כתוב בתורה. אז מה שזה, בקיצור, עולה כמיד ללא רמי זה ברייתא, כל דבר ודבר כתוב בתורה, אלא מה, צריך משקפיים לראות אותם, ומי שזוכה יכול לראות את זה באמת. לכן המלך היהודי כתוב עליו, שכתב את משנה הספר התורה הזה, וקרה בו כל ימי חייו, אומר החתם סופר, לא רק כל ימי חייו, הכוונה כל רגע בחייו, אלא כל מראות חייו יקרה דרך הספר התורה, כי הכל רמוז בתורה. Thank you.